טוב, דחו לנו את הטיסה, פספסנו אותה, אז דחו לנו ב5 שעות, אז יש שניצל את ההזדמנות ונסענו לאוהל, מה שרוצה לעשות בתחילת שנה. חבדניק אחד שפגשנו בשדה תעופה הביא לנו את הכתובת המדויקת, עם אפילו דרך איך להגיע, והכרטיס סרן את זה לנהג. יש לי טלפון, שנייה, מקרוב משפחה, ביי. טוב, אנחנו הולכים לקבר של הרבי עכשיו. כתוב פה שצריך נוהגים לכתוב פתק, הולכים לקבר, קוראים אותו בלחש, ואז קוראים אותו ומניחים אותו שם, את הפתק. זה עולם כניסה לפני הקבר, זכינו גם לשתף בארוחת בר מצווה. עכשיו אנחנו הולכים לתפוס מונית. לשדה תעופה נפגוש גם את אליסון ב-11:30, תכנית להיפגש איתנו. טוב, עד כאן בינתיים. איש הלך לשאול אותו אם הוא מגיע ל-JFK, שאלנו כבר כמה אנשים, נהנינו בלא, שעה קצת לא מאוחרת, אבל די בלחץ. אליסון כבר בשדה תעופה, עכשיו 11:28, ואמרנו ב-11:30 כבר להגיע עם הכרטיסים, אבל טוב, זה צ'יק צ'ק, גם בדיקות ביטחוניות. פה זה אוטובוס שהביא אנשים לאוהל, גם באוטובוס כתוב אוהל. מקודם ראינו רכב של ה-770 של הרבי, במזכיר שלו. הנה דלתא, עכשיו אנחנו בדרך לשדה תעופה. יש לנו פה מונית, מטוסים פה בצדדים. רגע, הנה, שם. טוב, שאפילו לא רוצה להצטלם, אין לו זמן, אליסון ליוותה אותנו. ביי אליסון! שבת שלום! ואנחנו הולכים לשדה תעופה עכשיו, ואנחנו מאחרים אולי לטיסה, אני מקווה שלא. טוב, זו הכניסה הכי מוזרה לשדה תעופה שראיתי. סורי. באנו דרך המקום הזה, דרך שדה תעופה, הולכים ברגל. והמטוס הקטן הזה שלנו, לפרובידנס. זה מרחק שעתיים למעשה מבוסטון, ויהיה לנו קצת בעיה להגיע לשבת, אבל נראה מה נעשה. מקווה שיהיה טוב, זה חוויה. זה בטוח. לא בשום בבוקר אחרי תפילה. זה הדירה שלנו שהייתה לשבת. עכשיו קפצתי לדירה רק לקחת את המצלמה כי שכחתי את המצלמה בצרש. והיום חזרנו פה, אנחנו ישנים, זה רחוב סנט פול, קרוב לרחוב ביקון, שהוא בכיוון ההוא. שם הדאונטאון של בוסטון, אבל לא רואים אותו מפה. וזה הרכב של מרדכי שמסיע אותנו, באמת דמות מעניינת, בחור טוב. יאללה ביי. זה רחוב ביקון, רחוב די ראשי בברוקליין, שזה פרבר של בוסטון. אני מוסע ברוב טובו על ידי מרדכי. חזרה אליו בכנסת בבוקר, שכחתי את המצלמה בחדר, אני יודע, באמת לא בסדר. בדירה שלי. שלג קצת נועס עכשיו, נשאר קרח יותר נכון. יש לך מצבע שלי, תהיי בקשר. כן, אני אתקשר לך, תודה רבה. יאללה, ביי, בוקר טוב, באמת תודה רבה לך. בבקשה. אוקיי, הגענו, יש ארוחת בוקר מחכה בפנים.